הוא לא קם לקידוש. אתה יודע שהוא לא קם לקידוש, אחי? מה זה לא קמתי לקידוש? אחי, שמעתי שלא קמת לקידוש, אתה מטורף לגמרי. אחי, סול עושה לנו הייפ פסיכי, אני לא זוכר על מה דיברנו. אתם דפוקים, אתם יודעים מה קרה בניו יורק? מה קרה בניו יורק, סול, אני מבין לשמוע. אתם יודעים מה קרה לרוזן בניו יורק? מה קרה? אחי, הוא לא קם לקידוש. הוא עושה את הקידוש? לא, קמתי לקידוש. אני אגיד לך מה קרה. גלתי פלנט לעצמי ונתתי אותו לבד על הגג ואז ירדתי לראש השנה. יותר מקידוש. נתתי פלנט לבד כאילו אחי ירדתי סוף מתחיל את הברכות אחי נפלתי שם בצחוק מה קורה לבנטין? 7 תעשו פאקינג רדיו פאקינג סליפי, אוקיי? לא רצו שיתקדם דפקתי לכתף ואמרו אל תתלונן רציתי את האמת ושפכו לי בפנים ואז אמרו לי תאמין זה קורס למתקדמים ניסיתי לצפות את התוצאה קיוויתי לפרחים אבל בסוף יצא צועה זה עושה לי להקים אחים דוחקים אחים ועוד חרמה בפנים לפחות זה לא אני, לפחות אני יודע יש בי צד אלים אם מחר בבוקר אני קם ויש שינוי אקלים השלט ובשלט נותנו יחלים אתה יודע רוזן לא קם לקידוש, אחי? מה זה לא קם לקידוש? ישן בלנט בגודל הקיצל. אחי, שמת את 7 גרם בזל, תודה. אני כזה יום השלישי. אחי, אתה יודע איזה הייפ הוא עשה לנו? כבר חשבתי נפלת מהגג, אחי. חשבתי קרה משהו. ואני מספר לנו סיפור, אחי, בונה הייפ שעה. מה קרה לרוזן, אחי? הוא לא קם לקידוש. שוב הגשם מתערבב לי עם הרגש מסרב לרדת שישטוף דרכו הנפש וירטיב את המרפסת הזכיר לי את השמש גם ככה אני לא אהיה מי שהייתי קודם שוב שאלו בהצלחה, אתה מאמין בהצלחה כמו שאנחנו מאמינים בה? אני מאמין בכם אבל, אני מאמין בכם כבר לחוב כל היום אני עסוק במיוזיק שלי רבים מהצד, לא קולטים את המובים שלי זה מסוכן לי, יכולים מרים דנות אני בכיף שלי זה בא לי בטבעי, מתחמק מבוז, זה קרוב שישי 2020, כולם על הבול שישי, חוצי אל תקחו את זה אישי, מקיים את התורה משבת מהשישי מפגרים הכל לפני, זה המיזון פלאס אני ניזון מתפוחים כתניות בקלאס נסעתי לברר אם עד פה יש קלאסה מה לא זה מקליט או שעוד לא יחסה זה המיזון פלאס וסודרים הכל לפני, זה המיזון פלאס וסודרים הכל לפני, זה המיזון פלאס Miso Plus, Miso Plus. נשאר לחוץ ומעשים ויש אורות של פנסים שלא נותנים מנוס ניסיתי כבר לספור כבשים ראיתי כמה מינוסים היו לי כמה פספוסים בין השיחים בשקט חכה לקיוש לקמוץ על הפרוסי זה one take, headshot, כמול ורן אנשים חיים בסרט שכאן זה כמו GTA פאק יעלומים בשן, פאק יעלומים בצ'יין לפי הספר, לפי הספר זה פאק שווי אוקיי ראיתי ירידה, כמובן והולך לאיבוד בדיוק באותה מידה נלחם בכוח התפיסה שלא נדע בכל מקרה אומר תודה, חותם על החוזה לוחץ היד, מפה אין דרך חזרה הכל כנראה כלום לא שקוף יוצא מתוך חזוק, מביט ישר על לוק מביט ב-360 כמו ינשוף חפש דרך פעילות, הכל שרוף הכל שרוף היום בבוקר חיפשתי אהבה כמת בית להלך מנסה להתפוצץ היא רוצה אותי עמוק בתוכה 10 אצבעות אוכלות על סטייק מי שומר על זה פרש ומי שומר על הספק שאין ספק שמי שמנצח זה מי שמתאמת עם האמת רוצה להיות שקט אני לא רוצה להיות צודק וואו, ספיישל על הביט האווירה של הסטיר גם בתור מפיק אני שומר על הסטיר אתה מדבר יותר מצי אבל לא אמרת שיט שיו ואני זה כמו הגדלה והפיל כן, מיסס חוזר לאחור
חוזר למקור, זה back to back, הפקתי על הסקיס, עכשיו שומר שורות. עדיף תסמוך על סול, הוא לא מוכר שורות. רב ישראלי נשאר יבש, לא משנה זכויות. זה מיינד צ'ק, ספיישל על הטרק. עבדים מודרניים מול הנטפליקסים על תתרלק. אין פה ביף, רק צריך להתאמן. או שאתה מדבר שיט, או שאתה מדבר אמת. תמיד באולפן אני לא יוצא, שי אוריזון פלאס והלב עושים יוצא. איזה כיף. שולם מבולבל. התבלבלתי קצת, חבר'ה, אני מתרגש להיות פה, תעשו רעש לכל המפגרים האלה. בואו ניתן את זה. כן, אין לי אלוהים, מתפלל לדום, לפעמים מרגיש שלא נשאר כלום, אין שום דבר. מסכות על כולם, יורדים ועולים כמו מלאכים מהסולם, וגם אנחנו פני מתכת, לא? מסתובבים בעולם עם איזה משהו להסתיר את הצלקת, שלא יזהו אותי, זו דרך מתמשכת, אני רק צריך ללכת. אין לי אלוהים, אני מתפלל למק, תראה לי איך לראות לי פייק, מי מתאפק כמו סטייק, תראה לנו איך זה להרגיש שוב כמו ילדים, לשחות במעגלים, להתעלם לרגע מכל השלדים בארונות, רק לכמה דקות, שורף עוד זמן, שורף את המחשבות, חושב מה לעשות, לעצמי אין מה לעשות, היו תקופות יפות אבל עכשיו שעות קשות, אז פאקי. אין לי אלוהים, אני מתפלל לקור, זה כמה סיטואציות מורכבות, הראש הולך מכות, רק רעש גדול יביא שקט לכל הצרות, צריך לגרום לזה לקרות, ולחכות עם מחשבות מיותרות וחישובים, אולי בכל זאת אני צריך את אלוהים, אולי זה לא מתאים, אולי אני תולה יותר מדי תקפות וגיבורים טיפשים, לא מתאים פירורים, לא השאירו לי ברירה, זה ההפרדות לקרב בטח בדרך לשיחה, כבר לא באותה שיחה, כן, נזמן אנחנו לא באותה שיחה, לא מתאים פירורים, לא השאירו לי ברירה, זה ההפרדות לקרב בטח בדרך לשיחה, כבר לא באותה שיחה, לב אותי, נזמן אנחנו לא באותה שיחה, איזה ערב, יאללה, תעשו רעש לעצמכם, motherfucker. מיקרופלסטיקים בבטן, יום אחד זה ייגמר, תזכר גן עדן, זיהום אוויר סוגר על האמטר המטר, מושיט את הסירה לפי הזרם כקפטן, אוהב לחוץ מילים כמו אמינם, בגישי 50 סנט, אני לא מתלונן, לדתי להיות ברפרזנטטית אמן, חור צעיר חשב שהוא רצו להסתלבט, נפל בכן, בחורה יפה רעה בדיסקוטק, לא היה לו מה להציע, רק חצי באמת מלמד, איך ליצור עולם מקביל עם העד, מאבד, זאת הפרספקטיבה ונפל כמו מת, מסתובב ברחובות כאילו אין מה לאבד, את אומרת לי תפסיק תיקח לאט, ואני לא מסוגל, משתגע ממבט, אצבעות עובדות פלמינגו, ברווז, פולסינה, דץ כמו ברלינגו, מדבר היפ-הופ, את אומרת לי תפסיק תיקח לאט, ואני לא מסוגל, משתגע ממבט, משתגע בייבי, משהו בערך, שוב איתה אתמול, ראיתי עליך, ראית את זה פה. לבונקים, תעשו פאקינג רעש ושער. האלבום המדהים, אוהב אותך, אתה אח שלי. אני הייתי מיסטר שלנו, שאתכם לילה טוב, אני אוהב אתכם. יש בי עוד הרבה, לא זה לא הסוף עכשיו, נלך לקצה, בואי נעבוד לשם, זה לא במקרה, שתינו נשארות, אני לא רוצה לפחות, נביא את הדמעות, יש בי עוד הרבה, לא זה לא הסוף עכשיו, נלך לקצה, בואי נעבוד לשם, זה לא במקרה, שתינו נשארות, אני לא רוצה לפחות, נביא את הדמעות, יש לך עוד דרך לעבור, זה בסדר, יש לך עוד הרבה מה ללמוד, זה בסדר, נשמת לפחות, רואה את הצרות, בוחרת לא ליפול, בוחרת לנסות, מגיע לך כבוד, עזבי אותך שטויות, אני מאמינה בך, ואת מאמינה בי, בואי ניקח את זה לאט, תבטיחי לי שלא, אוקיי, יש לי הרבה מקום אבל לא רוצה, אני מפחדת, זה לא קרה לי בחיים, אוהבת, כמה כוח ככה טוב, כמה טוב ככה רע, מה קרה? אין דרך חזרה פתאום, כל מה שבנינו מרגיש לי כמו חלום, קוראים שהכל פשוט נגמר, תשבי שתחזרי מחר, לא יכול
יכולה לראות אותך ככה, לא, אין מצב. אני נשברת, אין מנצחים במשחק. דימה נופלת, את נשארת לבד. בסוף נפרדנו, בסוף נפרדנו.